הייתי בשוויון נפש, אבל בשנייה חשבתי, בשביל מה? רמת המודעות שלך. בשביל מה ליקור? זה שמעת את זה. אבל זה לפי רמת המודעות שלך, לא, אבל בשביל מה? זה גם צמצום. לא, הכוונה, מה זה, לא, הכוונה שלי, מה זה, הכרחי הכוונה? אם זה מחויב? אני מחויב. לא, אפשרי. למה זה אפשרי? למה זה לא מחויב? לא, הבנתי. אני, זה שאלה. אני לא יודע. אתה יודע שזה מחויב. אני לא, אבל אני מדבר, לא, אבל לפני שאנחנו עוברים, אנחנו עוברים נושא. לא, אבל העניין הוא פה שתמיד היה לי שאלות. אבל זה עוד היבט, כל היבט זה נושא חדש. לא, העניין, טוב. טוב, שנייה, תגיד. לא, כשאני בא ואומר, זה אפשרי, זה מחויב, סתם ככה. כי זה משהו בדם עם עצמו. לא, בשבילי זה מדבר אליי. לא, כשאני אומר, מדבר מתוך עצמי, לא יודע. שאני באתי ואמרתי לעצמי, כן, זה לא מוכר, זה אפשרי. כן, זה לא מחויב, אבל זה לא היה חזק. לא היה חזק. עכשיו, כשהתחלתי, אני, אוקיי, יש פה סיטואציה, בוא נתחיל לעשות אותה, לראות את אותה סיטואציה מכל מיני כיוונים. התחלתי לפרק אותה. אתה מבין מה אני מתכוון? זה מה שהוא עשה, או רק הוא לא עשה מה לזה? לא, אתה מתכוון לומר שלהגיד זה אפשרי ולא מחויב, זה סיסמה כללית. סיסמה, בדיוק. כן, זה מה שאני אומר. אני בא ואומר, אני בא. אולי לא, הוא באמת בדק, הוא באמת נכנס לפרטים, רגע, כי אם אני לא אחייג לו, זה מחויב או אפשרי? אם אני אעבוד עוד שם. כאילו, הוא נכנס לפרטים. לא, לא רק זה, אמרתי, רגע, אולי בכלל הוא זה. התחלתי לשנות, אולי זה בכלל... יפה, אבל רגע, מה הוא מוסיף? מה הוא מוסיף? הוא מוסיף את מה שאני מנסה לומר. אתה היית בחוויה מסוימת, אבל עם החוויה הזאת, אתה יכול ללכת איתה צעד אחד קדימה, כי הוא, את החוויה הזאת, הוא כבר לקח צעד אחד קדימה. רגע, מי אמר, שזה פלאפון? אולי זה לא פלאפון, אולי אני לא פה, אולי אני לא שם. אתה יכול גם לשאול, בשביל אני צריך בכלל לבוא לפלאפון, בשביל אני צריך טלפון. בסדר, לא, אבל הוא לא, הוא לקח את זה עוד 10 צעדים קדימה. עד שאתה יוצא לגמרי מהסיר. כן, בסיפור זה כבר רגע, זה אני, רגע, אולי זה לא אני, אולי בכלל זה אני. אז אני רוצה לצאת מכל שאלה, כאילו, ואז אני עוד... אני מסביר לך. לא, ואז מה יקרה? שנייה. אני מסביר לך, כל פעם שקופצת לך שאלה, מה שאתה צריך לעשות, זה לבדוק מאיפה היא באה, והאם אתה בטוח שהמקום שמונה היא באה, אם אתה בטוח שהוא נכון או לא. אתה אל תחפש תשובה. אתה רוצה לצאת מכל השאלות. אז אני אגיד לך מה כאן, נכון. אז מה העניין? העניין הוא שאני מגיע לחוסר נינוחות, אמא, כמו שאמרת, שב, ועד שלא תדע שום דבר ש... עד שלא... כלומר, שב, תסתכל על עצמך, ורק שתהיה בטוח, תשאל משהו או תעשה משהו. אני לא אמרתי. רגע, לא, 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 אבל זה מעניין, תקשיב. מה הוא אמר? הוא אמר שאם הוא יושב על הכיסא, והוא אומר לעצמו, אם אני לא בטוח במשהו, אני לא עושה שום דבר. אז הוא לא יעשה שום דבר, כי הוא לא בטוח, איך הוא יכול להיות בטוח? אבל הגן הגדול זה בפנים, זה לא בכלל... רגע, תקשיב, אמרת משהו, תקשיב שנייה. הוא אמר שאם הוא יושב על הכיסא ויגיד לעצמו אני לא עושה שום דבר, עכשיו לא בטוח שזה טוב. הוא לא עושה שום דבר, הוא לא בטוח שזה טוב, אפילו יכול להיות בטוח שזה טוב. אבל אם אתה באמת מבין את זה, אז מה שאתה כבר עושה, אתה עושה אותו מתוך הוויה אחרת. נכון, יש לי ממד אחר על הדברים שאני עושה. זה מה שאני מסביר. אבל אני, נכון, אבל אני מה שאני לא מצליח לעשות במה שאני עושה, שכאילו, למה אני בוחר? אני עדיין לפעמים מעדיף דברים על דברים. אני אסביר לך, לא. אתה מנסה לשאול שאלה אחרת. אתה אומר שאתה לא מצליח לחבר את שניהם. אני רוצה להסביר לך משהו. אם בן אדם אומר, אני עכשיו אגיד שזה אחד, כאילו, אם אתה אומר, אני אגיד שזה לא משנה, אם אתה אומר, אני אגיד שזה לא משנה, זאת אומרת, אבל אם אני אגיד שזה לא משנה, איך תוך כדי זה אני יכול גם להגיד שזה משנה? נכון. בן אדם, אם אני אגיד שזה לא משנה מה קורה איתי, אז איך אני אגיד שזה כן משנה? לא, אני... וזה לא אוכל, לא, אני רוצה לחדד את זה. כן, אם אני אגיד את עצמי שאני רעב, אבל מה זה חשוב אם אני אוכל? אז למה שאני אוכל? בדיוק. אז אני אסביר, נכון, זה לא עובד. נכון, זה לא עובד, כי אם אתה תגיד לעצמך שזה לא משנה, אז אתה באמת לא יכול ללכת לאכול, כי אם אתה אומר לעצמך שזה לא משנה, למה שתוכל? נכון. אבל אם אתה בודק את זה בשכל שלך, ומבין שזה לא משנה, מבין, לא שאתה אומר לעצמך שזה לא משנה, פשוט נמצא בהבנה הזאת, אז מתוך זה אתה פשוט קם ואוכל. המציאות דוחפת אותך לאכול, כשאני אומר המציאות דוחפת אותך לאכול, אני מקווה, אתה אוכל מאותה סיבה שאלוהים ברא את העולם. אתה אוכל מאותה סיבה שהרצון... אתה אוכל מאותה סיבה שאתה לא אוכל. כאילו, מה זה את שאלה? לא, אני רוצה להסביר את העומק, שאתה אוכל מאותה סיבה שאלוהים ברא את העולם. כן, אבל זה כמו שאתה לא אוכל. מאותה סיבה שיש מציאות. לא, יש... אלוהים ברא את העולם הכוונה מאותו סיבה שיש מפץ גדול. למה ככה? לא, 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 לא. למה אלוהים ברא את העולם? מה? הוא לא יכול לא לברוא את העולם.
גם לא. אני רוצה להסביר משהו. עזוב, אלוהים הכוונה הכוח הראשון. לא מישהו, אלוהים זה לא מישהו. הכוח שאחראי לכל... אתה עכשיו שופך מים בבקבוק, המים יורדים למטה, למה לא עולים למעלה? ככה רוצה האלוהים. זה הכוונה. אלוהים הכוונה, החוקיות. החוק. לא אלוהים שאני רגיל... לא אלוהים האישי של אדם. שכר, זה לא רגיל. עכשיו סתכל. חזר, חזר. תאמר, אתה רואה את זה קופץ לי. בסדר, אתה... אבל ניקית את זה מספיק, אלה. לא, אנחנו נשכתב לך. אלוהים הכוונה, ההוא שעושה את הכל. תגיד לך מה אני השאלה שלי. כאילו, באמת שאני כאילו... שנייה, שנייה, שנייה. אני אומר כזה דבר. אחרי שתבין שהכל אחד, אתה תלך לאכול מאותה סיבה שאלוהים ברא את העולם. עכשיו, למה אלוהים ברא את העולם? אז מהצד שאתה מבין שהכל אחד, אין שאלה למה הוא ברא את העולם. ומהצד שאתה לא מבין שהכל אחד, אין תשובה למה הוא ברא את העולם. מהצד שאתה לא מבין שזה אחד, אין תשובה למה הוא ברא את העולם. מהצד שאתה מבין שזה אחד, אין שאלה למה הוא ברא את העולם. ומהפרספקטיבה הזו, אתה הולך לאכול. למה שאני הולך לאכול? מהצד שזה אחד, אין שאלה למה אני הולך לאכול. מהצד שזה לא אחד, אין תשובה למה אני הולך לאכול. נכון. לא, אבל זה לא כי ככה, אני מסביר לך שאין שאלה, המצד שזה אחד בין שאלה, למה אני לא יכול? אין הבדל בין לאכול ולא לאכול. כשאתה לא יודע שום דבר, לא יכול... אז אני משהו ב... בוא נגיד, אני לא נקים מי... אתה איפשהו... סוחה שם. אבל מה שאני לא מצליח, למה אני כאילו לפעמים, כאילו, יש לי העדפות. למה לא? מה בעדפות? למה לא? כי הכל אותו דבר, כאילו אמור להיות, סתם לדוגמה. אני חייב שתסביר, אני רוצה שתסביר. אתה חייב להסביר את השאלה, אתה שואל מאיפה הן מגיעות, איך זה יכול להיות, ולמה אתה עדיין? לא, אני אומר, כל השאלות יכולות נכונות. אבל אני רוצה שהוא יגיד, לא, בכל השאלות נכונות, אבל הוא צריך להחליט על מה הוא רוצה שאני אענה לו. כן. הוא צריך להבין את השאלה של עצמו. מבחינתי שיגיד לי שיש לו שלושה סעיפים. אבל שידע שיש לו שלושה סעיפים, שלא ישאל שאלה כללית שיש לו בפנים. תבין מה שאלת. כאילו, שואל שאלה כללית, רגע, אבל מה רצית? תרצה את שלושתם, תבין מה שאלת. כי אם הוא יבין את השאלה של עצמו, אז ייתן לו את האופציה לקבל את התשובה. כן. כל עוד יש לך רצון, יש לך עד עצמך. שנייה. רגע, אז תסביר את השאלה. אז אם אמרנו שבאיזשהו מקום, אני מבין שזה לא משנה אם זה יהיה זה או זה. כאילו, אני אקבל את המציאות כביכול. מתוך, כאילו... בוא נגדיר. אם באיזשהו מקום אתה לא יודע שום דבר, בוא תלך על הקצה. תגיד את זה ככה, אם אני לא יודע שום דבר, אם אני לא יודע שום דבר, אז... אם אני לא יודע שום דבר זה לא משנה, ואם אני יודע, אפילו אם אני בא לנפרדות כביכול, אתה כאילו, אתה פעם, סיבכת את כל השאלה שלי, אני בתחילה שאלתי איך אני מגיע למקום, שאני לא יודע, כאילו שאני אהיה ב... לא יהיה לי שאלה, אבל לא צריך תשובה. זאת אומרת... זה לא כל כך נכון, כי בהתחלה אמרת שאני אלך לשתות קוסטה. כשאמרת שאני אשתה קוסטה, אני אשתה קוסטה. נכון. אבל כדי לשתות קוסטה, אתה גם צריך שאלה. אה? אחרי אין למה שתשתה קוסטה. שמה שאני אעשה, אני לא אחפש להיות במקום אחר. גם שאני אשאל שאלות. אה, כן? זה לא משנה תשובה. אז אל תגיד. אנחנו גם מסבכים את העניין, כי אני מנסה להגיע לכם בהתפזר. מה שבאתי לעשות, שמה שאני אעשה זה יהיה מושלם. זה לא משנה מה אני אעשה. אין כזה במציאות. אין כזה במציאות? אין, אני אסביר לך למה אין. אני אסביר לך למה אין, כי שום דבר לא מושלם. מה אתה רוצה שאני אעבוד עליך? בסדר, הכוונה שאני... כשאתה כוסתה, איך אתה חווה מושלם? אתה לא שותה עכשיו בירה, איך אתה רוצה... אבל כשאני אשתה את התה, זה יהיה עד דבר. שכל דבר שאני אעשה, יהיה עד דבר. יש רק אופציה אחת, אני מסביר לך. ואז אתה אומר לי כאילו, תצא, וכאילו אתה לא קיים, אתה מחור. בסדר, אם אני אשאר, זה לא משנה. לא, אני מסביר לך, אם אתה יוצא וחוזר, אז יש משהו מה שביקשת. יפה, בוא נגיד, אני באיזשהו מקום יצאתי, כביכול. לא, בוא נדבר על הקוסטה, בוא נדבר על הקוסטה. בוא תשאל לי איך יכול להיות, בוא נשאל לקוסטה. אני חושב שאתה מחזיק קוסטה, זה מושלם? לא. זה לא, כי זה לא דבר אחר. כדי לחשוב שזה מושלם, אתה צריך לא להבדיל בין קוסטה לשאר הדברים. כן, אני אומר, בוא נתקדב טיפה קדימה ולא נלך לנו לבייס, 0-1. לא, כי אומרים ל-0-1 מה? למרות שאם היית מבין את ה-0-1, אז לא לך שאלה אחת. בסדר, כאילו. לא, אם היית מבין בדיוק מה אמרנו עכשיו, אבל היית ממשיך את השאלה הבאה. אתם, כאילו, אני שאלתי שאלה ואני הסתבכתי איתה. אבל בוא תמשיך, לא, מה אתה רוצה? עכשיו אנחנו מדברים, אני כאילו... אם, אני אגיד לך לשאול את השאלה פשוטה. אני, בהנחה שלי, שאם אני יצאתי וחזרתי כביכול בסדר, אז זה לא משנה עכשיו אם אני שותה או... זה לא נכון, אבל... אבל שנייה, תן, תתבין... אבל זה לא נכון, בוא נעצור, זה לא נכון. נו. לא, אבל זה לא נכון. אבל זה המילים, זה לא מה שאני מתכוון. לא, אמרת, אם חזרתי, אז זה לא... לא אמרתי בכלל שיצאתי. אני מנסה לתת... אם הכל אחדות, נכון?
וזה, זה, זה, וזה, זה, זה, וזה, זה, זה, וזה, זה, זה, נכון? הכל אותו דבר. נניח. נניח, נכון? ואני פה עכשיו פועל, אני עכשיו חי פה, כביכול. שזה שונה מזה. אני כבר לא יודע כאילו שאתה השאלה, זהו. זה סתם, כאילו. אז אל תשאל אותה. לא, אין לי עוד לשאול. אני כאילו עוד הפעם, למה אני בוחר? אם כאילו, למה, עוד הפעם, אם הכל אותו דבר, נכון? אם הכל זה בשוויון והכל אותו דבר, שנייה. כי אם אני בוחר משהו, זאת אומרת אני מעדיף משהו, ואם אני מעדיף משהו, אני יוצא לנפרדות, ואם אני בנפרדות, אני בנפרדות, ואז אני חוזר למעגל, לא משנה, אם קצת אני בנפרדות, או אם אני הרבה בנפרדות, אני בנפרדות. נכון. אז זאת אומרת, למה? נכון. אז זאת אומרת, למה דוגמה עכשיו, אני קם, הלכתי שם, זה הרגיז אותי, אני אומר שי, תירגע, תסתכל על זה, זה לא מחייב, לא מחייב, בסדר. באיזשהו מקום היה לי חוסר נחת, אבל חיבתי את עצמי, הסתכלתי על זה, גם אמרתי בשביל מה. אבל עדיין, אני בנפרדות, נכון? אני עכשיו לא כמו איזה כלב שרואה חתול ועד שאני לא אתפוס אותו. אני כתב יש לי, אני נוצר את עצמי, אני בודק, אני רואה, אני התעדנתי יותר, בסדר? אבל אני עדיין, יש לי העדפות, עדיין אני רוצה לחיות ולא למות, עדיין אני רוצה בחורה שתראה לי כאילו מושכת מאיזה קרנף. עדיין לא, אני אומר את האמת שלי כאילו, עדיין אני כאילו בא לי לאכול אוכל טעים ולא אוכל... רגע, אתה תעצור, הוא לא אמר, אתה תעצור, הוא שואל שאלה. בא לי לאכול אוכל שיהיה לי טעים ולא לאכול את השולחן, בסדר? עדיין אני פה ולא נשארתי בבית. אז מה אתה שואל? בוא תנסה, אז מה אתה שואל? למה זה ככה? איך זה ככה? מדוע זה? לא, אני שואל עוד פעם. כל עוד שאני אעדיף משהו על פני משהו אחר, כביכול לא הגעתי. לא השתחררתי, לא נגעתי, לא הגעתי. אני אתקן לך. כל זמן שאתה מעדיף משהו על משהו וזהו, לא הגעת. אבל אם אתה מעדיף משהו על משהו ובתוכך אתה באיזון של ההיפוך שלו, הגעת. הנה, תיקנתי לך. סליחה, אני, עוד פעם, אני יכול להבין, כאילו, שכלי, שבחורה מכוערת ובחורה יפה באיזשהו מקום, הם בני אדם, וזה אותו דבר, וזה רק מראה, אבל אני לא אחיה בחורה כזאת. למה? ככה, כזה... לא משנה, נו, אוקיי. בסדר. אז נכון, ברור שכאילו, אני אתן לה אותו יחס, כי יכול, וכל הזה, ועם שתיים שווים... אתה חייב לשאול את השאלה, אז מה השאלה? הסברת לנו שיש נפרדות, אוקיי, אז מה שאתה שואל? אני, בהנחה שלי, שאם אני מעדיף, אני יוצר נפרדות. זה נכון, זה נכון, נפרדות, זה נכון, עד כאן זה נכון. איך אני כאילו, מה אני מפספס? אני שואל אותך. לא, אבל אתה מפספס, אני אגיד לך מה אתה מפספס. אתה עכשיו אמרת נאום. אני מנסה להבין מה אתה שואל, אמרת משהו, אבל איפה הקונפליקט? מה לא מסתדר? למה? הקונפליקט שאם אני מעדיף... אתה מפספס לך שהוא שואל שאלה? אני רוצה שהוא ישאל. כי הוא עוד לא מבין מה הוא שואל. כי אם אני מעדיף, אני לא באחדות. זה נכון. אז מה השאלה? אני רוצה להיות באחדות, וגם, ואני לא מבין איך אני באחדות, איך אני פועל מתוך אחדות. תעצור. אתה שואל, אתה לא מבין איך יכול להיות שבן אדם יהיה באחדות ואף על פי כן יהיה בנפרדות? לא, אתה חייב לשאול את השאלה. אני שואל איך בן אדם באחדות, כאילו שהוא באחדות, חי ומתנהל בעולם. הוא לא חי ומתנהל בעולם. כשהוא באחדות הוא לא חי ומתנהל בעולם, כשהוא בנפרדות הוא חי ומתנהל בעולם. כשהוא בשניהם, אז הוא בשניהם. אז איך אתה כאילו, אז... הנה, עניתי לך. הבנתי, שהוא באחדות הוא לא מתנהל בעולם. אם הוא רק באחדות הוא לא. אם אתה רק ישן, אתה לא יודע ללכת. נכון. אם אתה רק הולך, אתה לא ישן. ואם אתה גם וגם, אז אתה הולך, אתה עושה לשינה. אז למה שאני הבנתי, אתה לא יכול להיות רק באחדות, ואתה לא יכול להיות רק בנפרדות, אין דבר. כי שניהם נפרדות. כי שניהם נפרדות, תגיד רק... אתה צריך להיות גם פה וגם פה. אז איך הוא מגיע, אז מה שאני לא... מה שאני תמיד פספסתי, כאילו, את החיבור בין שאני לא צריך שום דבר, כאילו כביכול, כאילו הכל אותו דבר. נכון, עד כאן. ואיך אני בוחר את מה שאני, כאילו, איך אתה, אני... אתה חייב להסביר, שאתה אומר איך, לא, אתה צריך, שאתה אומר איך, אתה יודע למה לא, מה הקושי השבוע? דבר. אני כבר באחדות, טוב לי, לא חסר לי שום דבר, הכל מושלם, נכון? אוקיי. פתאום, סתם דומה, בא לך לאכול. נכון? אוקיי. זה שיש לך רצון לאכול, או שיש לך רצון לעשות, או שיש לך רצון שבחרת משהו? לא, בוא נדייק. זה שאתה יודע שאתה קיים. תלך על היודע שאתה קיים. זה שאתה יודע שאתה קיים זה נפרדות. לא, אז בוא תשאל על זה, אל תשאל. אני שואל שאלה. אני לא מבין, אם אני באחדות, כאילו, אם אני באחדות, הבנתי עכשיו שאם אני לא יכול להיות גם באחדות, כי אם אני באחדות אני נעלם. כאילו, אני מת, לא קיים, יושן, לא משנה, לא קיים, איקס. הבנת אותי, נכון? בסדר, זה רק.
עכשיו, כשאני בא לפור, נכון? יש בי איזשהו שיפור, בוא נגיד לפני 10 שנים או לפני 15 שנה, פעם הייתי אומר לי, סתם איזה משהו, הייתי כאילו מתרגז, הייתי עושה. עכשיו אני יכול, למה שנקרא, לדחות סיפוקים, להגיד, תשמע, עזוב את זה. נכון. עזוב את זה, תתקדם, דחשב. תתקדם בשביל. כאילו, תהיה רחב יותר, תהיה גדול יותר, כאילו, אתה הפך להיות פחות כאילו, ההכלה שלי, ההכלה שלי פחות הזדהות, התחלתי להיות מכיל יותר. עכשיו אני שואל, נכון, יפה. התחלתי להכיל יותר ולא לצמד לדברים, אבל עדיין יש דברים, אפילו אם שאני כאילו, כמו שאמרתי, שאני בוחר אותם, שאני מעדיף אותם. אז מה השאלה שלך? אני מבין אותך, מה אתה אומר. עד כאן הצגת העובדה. האם זה נכון שעד כאן הצגת העובדה? אבל אם הסברת את השאלה, אבל זה לא אחדות, אבל זה עדיין לא אחדות. אולי כאילו, בוא נגיד, התקרבתי, אולי כל מה שאתה אומר, כל מה שאתה אומר, מה אתה רצית להגיד? אם אני באחדות ונפרדות ביחד, שזו המטרה שאנחנו רוצים להגיע אליה, אז לא שייך אפקט של הנאה או כאב. למה? אבל אפשר גם וגם. כי תכלס, אם אני סובל, אני לא באמת סובל. אם באמת טוב לי, אני לא באמת טוב לי. אני רוצה להסביר עוד פעם. יש משהו שממנו נובעות כל השאלות שלך. יש לך שכל. עכשיו אני אסביר. אני אדבר לך ברצינות. תסתכל, אתה מבדיל... אתה אומר, אם זה כיסא וזה שולחן, איך יכול... אז זה שונה מלהגיד שזה אותו דבר. אז אם אני אומר שזה אותו דבר, איך אני אומר שזה שונה? אם אני אגיד שזה אותו דבר, איך אני אגיד שזה שונה? זה שלא אתה מפתח. הבחורה למשל במקרה הזה, יותר קל לי... אם אני אגיד בוא נלך על הזוגיות. אם אני אגיד שלהיות עם בחורה ובלי בחורה אותו דבר, אז אתה בכלל שני בזוגיות. נכון. נכון, נכון, זאת, ואתה לא מצליח להבין... גם איזה משפיע, זה אני מקבל שזה אותו דבר. שמעתי פעם, זה הרבה בדרך. אבל אני עוד לא סיימתי את המשפט, אתה לא מסוגל לתפוס במוח שלך שהחוויה שאומרת טוב לי באותו מידה, והחוויה שאומרת את זה אני רוצה יותר מזה, זה אותו חוויה. נכון. זה לא נתפס דבר. ומפה מתחילה השאלה שלך. כן, כי אם אני רוצה, זאת אומרת יש לי הדבר. זה לא שאלה, זה כבר קונפליקט. כן. כי הוא אומר כזה דבר, תראה, הוא פעם היה בקטע שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, וזה נעול. היום שהוא פה, הוא יותר עובר למצב שבו הוא מבין שזה שווה, לא זה יותר מזה. מתפורר, כן, ההבדל הוא לא כל כך עצום, זה לא קריטי ולא יקיע לי כלום, וכולם חיים בסרט. בסדר, אנחנו התחלנו להבין את זה. כן, כן, אבל הוא טוען שהוא עדיין חווה שהוא בנפרדות. הוא עדיין חווה... למה? לא, עזוב אותי למה, אני לא מעדיף, אני לא מבין מה אני עושה בכלל. אני מבין שיש לי העדפה. אתה לא תאמין, הבנתי לך. עכשיו בוא נתקדם. מה אני טוען שאתה לא מבין? מה אתה מפספס? מה אני מפספס? בלי מה אתה מפספס. כל השאלה שלך ששאלת אותי ובעצם נמצאת בתוכך, כי השאלה הזאת נמצאת בתוכך, היא נובעת מתוך זה שאתה בראש שלך מבדיל בין אחדות לנפרדות. זאת אומרת, אתה בראש שלך מבדיל, אומר, אם אני אומר שאם זוגיות ובלי זוגיות זה אותו דבר, אז למה שאני אהיה בזוגיות? אתה מבדיל, אתה אומר, לא יכול להיות, אם אני בנפרדות אני אומר שאני רוצה זוגיות, או לא זוגיות, ואם אני באחדות אני אומר שזה לא משנה לי. אתה לא מצליח לתפוס שאיך אפשר גם וגם בזמנית. אתה יכול לתפוס ש-50% בתוכך אתה אומר לא משנה לי, ו-50% אתה אומר כן משנה לי. אתה יכול לתפוס ש-20% אתה אומר לא משנה, ו-80% אתה אומר כן משנה, אבל אתה לא יכול לתפוס את ה-100% אומר זה לא משנה, ובאותו רגע, באותו מקום, את ה-100% אומר זה כן משנה. ולכן אתה גם לא יכול ליהנות מהחיים בעוצמה. כי יש לך תמיד את הלא משנה, לא משנה, לא משנה, כי אם אתה תהיה יותר, אתה לא יכול להתמסר לחוויה של הנפרדות. יש לך תמיד את האחדות, אבל מה זה משנה? מסכים, גם כשאתה מגיע לזה, אתה גם מנתק את התלות מהחיים שלך? לא, אני אסביר אותם. כי אתה, אם אתה רוצה להתמסר למשהו, נגיד עכשיו נגיד שמשחק כדורגל נגיד, ונגיד שאתה רוצה ליהנות בזה, אתה לא מסוגל ליהנות. כי אתה אומר, אבל מה זה משנה? אני אהנה מזה. אתה דוגמה גרעה. אני אף פעם עוד היום לא הבנתי למה... זה בדיוק מה שם, אבל מה אמרתי? זה הייתה הדוגמה הכי טובה. כי מה אמרתי? שאתה לא יכול ליהנות, כי אתה אומר, אני לא מבין, מה זה משנה? סתם רוצה לך כדור על זה. לא, אבל אני חושב, מה אני כן נהנה? אם יש איזה סג גדול, ויש חברים, ויש את האווירה, זה, אבל זה מגבלה שלך. נכון. אתה נכה רגשי. יכול להיות. אני אסביר לך למה. כי אתה לא יודע, ודרך אגב אתה לא יודע, אתה אומר, אבל למה אני אשנה מהם? תמיד שאלתי שאלה. אז תראה, אני רוצה להסביר.
למה הוא לא מסוגל ליהנות במשחק כדורגל? כי הוא מפריד, כי הוא מפריד בין יש משמעות לאין משמעות. אומר, אבל מה המשמעות של זה? כשאני מבין משהו חדש, איזה משמעות, אבל כשאני זה, מה המשמעות, מה זה משנה? לא יכול להיות שסתם לא משהו, כאילו שלא התחברתי את זה, ואם אני אראה אגרוף, זה יהיה לי יותר מעניין. אבל אתה לא מתחבר לזה, כי אתה לא מבין מה המשמעות של זה. עכשיו, מה שאני טוען, שהשאלה שלך נובעת מכך שאתה מפריד בין אחדות לנפרדות. אתה בראש שלך אומר, או שאני טוב לי לבד, או שאני מכיר מישהי. לא יכול להיות שגם טוב לי לבד, ואני גם רוצה להיות איתה ולא להתגרש ממנה. לא יכול להיות. נכון? כי אם אני כל כך... לא יכול להיות... קשה להבין את זה, אבל לא רק ש... לא שקשה להבין את זה, אתה אפילו לא חושב שזה... בעיקרון... עד לפני שהגעתי לך, לא חושבתי שיש אפשרות בלי בכל... לא, אני אגיד לך, אני כאילו הסתכלתי על זה, גם אפילו אם אני אהיה בזוגיות, בכל יהיה טובה, אני תמיד אשאר לבד. לא, עוד יותר כזה. לא, כאילו... לא, לא, אני רוצה להסביר עוד פעם. אתה לא לבד, תמיד עם המצוות. חברים, זה נושא שיחה אחר. אני רוצה להסביר עוד פעם. אתה לא מסוגל לתפוס בן אדם שבחוויה שלו מוכן למות ברעב, וכשהוא טיפה רעב הוא הולך לאכול. זאת אומרת, אם הוא מוכן למות ברעב, למה הוא הולך לאכול? אתה... נגיד האש בא, האש בא. אתה אומר, או שאני לא אכפה לי שהיא תשרוף אותי, ואז אני נשאר, או שאכפה לי שהיא תשרוף אותי ואני בורח, מה? אתה אומר, לא אכפה לי שהיא תשרוף אותי ואני בורח? מה יגרם? סוג של שקל זה נראה גם כמעט. איזה שקל זה? אלא אפשרי בכלל. אם הוא ברח, הוא לא רוצה. נכון? נכון? זו השאלה שלך. עכשיו אני מסביר, נכון? הבנו את השאלה? איך אני עושה משאלות כאלה? הוא מגיע לשוויון ולא שאלות. זה מה ששאלתי השאלה הראשונה. אז אני מסביר לך, אז אני אסביר עוד פעם. אני מסביר. קודם כל, הבנת מאיפה נובעת השאלה? כן. מה הבנת? שאני לא יכול להכין שתי ניגודים ביחד. כי יכול, אנחנו נראה את השורש. ואיך זה מתבטא בשאלה שלך? אה? ואיך זה מתבטא בשאלה שלך? שאני יכול להבין צד אחד, לא יכול להבין שתי צדדים ביחד. כן, אפשר לשאול שאלה. יפה. עכשיו בוא נתקדם, מה התשובה? אתה צריך ללכת למקום שיתנו לך יכולת לחשוב על דבר מפוחו בו הזמנים. אם תצליח לחשוב על דבר מפוחו, תצליח לחוות דבר מפוחו. דבר היחידי שמתחווה דבר מפוחו, זה אני? אל תעבור, תעשה טובה, לא, לא, תעשה טובה, אל תעבור. צודק ברמה הכללית. אתה צריך להגיע למצב שאתה יכול לחשוב על כל דבר מפוחו אפשריים. ואז אם אתה יכול לחשוב על דבר מפוחו, ביטלנו לך את המגבלה של המוח, ואז אתה יכול גם לחוות דבר מפוחו. שאתה גם יכול להגיד לא אכפת לי, וגם אתה בא אכפת לי. אבל אתה ממש אכפת לך, ואתה צועק עליה, ולמה עשית לי, ואני רוצה פיצועים, ואני רוצה להתנתק, וזה בתוך הכל אכפת לך. אני גם בגלל. סוג של הצגה כזאת. לא, לא הצגה, אתה בחוויה, אתה לא חווה את זה. לא, כן, אבל זה סוג של... אבל אתה גם בא לך. אבל איך אני יכול להיות הזמן אם אני לא הזמן? כאילו, אם אני... זה מה שאמרתי, אתה לא מסוגל, זה מה שאמרתי, אתה מבחיר. יפה, אז אני בא, אני יכול שנייה כזאת, זה לא גם קורה וגם השחקן. לא, זה לא פעם, זה פעם, זה ביחד, זה מה שהשחקן לא תופס. אין לי קטע כזה, דרך אגב, אבל כן, היה לי קטע כזה, שגיום צעצי על הדיאל, כוונה, הגעתי פה לאיזושהי... כאילו, רב, אבל לא באמת רב. טלפון, אבל עשיתי את זה כאילו, בגלל שהייתי צריך, אבל... אני מסביר עוד פעם, אתה, כמו כל בני האדם, יש לך יכולת שאתה לא משתמש בה. יש לך יכולת רגשית להרגיש דבר והיפוכו. שחקן. מה? שחקן. לא, שחקן לא מרגיש דבר והיפוכו, זה קצת שונה. כי שחקן הוא לא בהיפוכו, זה דומה. זה בלב כזה. רגע, אם האדם שמת, אתה חווה את החוויה הזאת? מה? שבן אדם נפטר מהעולם, כאילו... אתה תמיד חוזר לשאלה הזאת, אחר כך תשאל את זה בנפרד. אתה תמיד עכשיו בסוף דוחף את השאלה הזאת, לא כבר שאני... לא, אני עכשיו אני... מי אמר שהוא נפטר? לא, לא, בסדר, אני בדמיון שלי, כי אם נגיד עכשיו הנשמה שלי יוצאת מהגוף, ומפה קופצינו... לא, לא, אנחנו עכשיו לא מדברים על הנושא הזה. אולי לא הייתה בגוף בכלל. ידידי המלומד, אולי אין נשמה בכלל, עכשיו בואי... אולי אין גוף בכלל. שאתה מתעורר מהחלום, מה קורה לגוף שלך בתוך החלום? לא משנה, בוא תרזור. לא, לא, אני לא רוצה לדבר על זה עכשיו. עכשיו בוא נתקדם, בוא נתקדם עוד פעם. אני רוצה להסביר לך משהו. יש דבר בעולם הזה, שאם אתה תחקור אותו, הוא ייתן לך, אם אתה תשאל אותו, אם אתה תעשה אותו, הוא יגרום לכך שבתוכך תתפתח יכולת לחשוב על דבר מפוחו ולהכיל דבר מפוחו מבחינה רגשית. ולחוות דבר מפוחו. מה זה הדבר הזה? זה לחקור משהו, לא משנה מה, עד הסוף. אם אתה תיקח דבר אחד, כוס מים, צריך לסמך, מה אני רואה פה? אם אתה תשאל את זה עד הסוף... מי אני?
לא, אני לא אשאל, אבל אני לא אעשה לך את המסלול עכשיו. לא, שנייה, בוא. אני רוצה להסביר את הקו חשיבה. כן, אני רוצה להסביר את הקו חשיבה. תקשיב עוד פעם. אם אתה תיקח דבר אחד, ואתה תבדוק אותו עד הסוף, ככל שתתבונן יותר על הסוף שלו, ככל שתתבונן יותר על השורש שלו, ככה המוח שלך פתאום יתפוס שדבר מפוחו זה נכון. שהמוח שלך יתפוס שדבר מפוחו זה... לא, אני לא מסכים איתך. וגם תבדיל וגם לא תבדיל. זה לא יהיה חשוב כל כך. אל תתעקש לי, אני מסביר לך עוד פעם. אם אתה תיקח דבר אחד ותבדוק אותו עד הסוף, בסוף ייפתח לך העיניים. אתה פתאום תגלה שדבר מפוחו זה אחד. עכשיו, כשדבר מפוחו זה אחד, זאת אומרת שזה... עכשיו, אתה מתכוון אם דבר מפוחו זה אחד, אז אין הבדל. לא, אבל בתוך האין הבדל הזה אני יכול להבדיל ואין הבדל. נימדתי את הרעיון, כאילו... אבל אז אתה גם מבחינה שכלית וגם מבחינה רגשית יכול לתפוס את ההיפוך, ואז אתה גם יכול לרצות וגם לא לרצות בו זמנית. כן, אבל מה שאני פה שואל זה עדין מאוד. איך, נכון, אין הבדל ויש הבדל, אבל מי, איך אני או משהו הזה... אתה שואל איך זה קורה בפועל. לא, בוא נגיד והגעתי עכשיו, בסדר? אני יכול רק לבחור שיש הבדל, אני יכול לבחור שאין הבדל. איך אני זז? לא הבנתי. נגיד, ואני הבנתי שזה אותו דבר, שזה נפרד, שזה... עכשיו, איך אני פועל? עכשיו אני, בוא נגיד, עכשיו אני אלוהים. מושלם, ירה, עכשיו אני פה, נכון? פה העיניים. פתחו לי העיניים, אני לא מועה, רואה. לא קולט שיפטרו לך עיניים, אתה לא תשאל את השאלה הזאת. אני בסדר. בגלל שאני לא שם, אני שואל. ואיך? עכשיו אני עושה צעד ראשון בכלל, עם הכל אותו דבר. אם אתה לא יודע, צריך לדעת ללכת. הצעד יעשה, אתה כבר לא תשאל. אתה שואל את השאלה הזאת, אתה שואל את השאלה הזאת, בערך מהיום שאתה פגשת אותי פעם ראשונה. נכון, כי זה עוד שזכן אותי. לא, אני מסביר לך מה, אני רוצה להסביר לך משהו. תהיה אמיתי עם עצמך. אתה יודע למה אתה שואל את השאלה הזאת? כן, כי אם אני אבין את זה, אולי זה יפתור לי המון. אתה יודע למה אתה שואל את השאלה הזאת? כי אתה רוצה לדעת לפי מה לקבל החלטות בבוקר. בכלל כל החלטות של החיים שלי.